שלום לכל הצופים והצופות בערוץ התעברות בארץ ובעולם. אנחנו נמצאים בתקופה של חוסר ודאות. נכפתה עלינו תקופה שאנחנו צריכים לראות איך אנחנו חיים את חיי השגרה. השגרה הופרה, אבל אנחנו עכשיו צריכים לנסות לחיות חיי שגרה חדשים. חוסר ודאות, פצועים, אנשים מפונים מהבתים. מה עושים? מה עושים? באים חז"ל ואומרים לנו בגמרא במסכת סנהדרין, הרוצה להינצל מחבלי משיח יעסוק בתורה ובגמולות חסדים. חבלי משיח זה הכוונה הקושי, הקושי הזה שעכשיו אנחנו חווים כמו חבלי לידה. הדבר היחיד שיכול לעזור לנו, אומרים לנו חז"ל, תורה, גמילות חסדים. אז מי שיכול ללמוד תורה עושה את זה, ומי שלא יכול ללמוד תורה מתעסק בגמולות חסדים. החסדים שאנחנו רואים היום, שעם ישראל מתגייס בהמוניו, אין לזה אח ורע בעולם. אנשים מתגייסים עם יוזמות שלהפליא. אתה קודם כל נוסע בכבישים, אתה רואה מכוניות מלאות קרטונים שמכסות להם את כל החלונות, וכתוב על זה ממתקים לילדים, סוודרים, מכנסיים. אתה מבין שזה הבן אדם הזה עכשיו לקח יוזמה ומעביר את זה לשטחי כינוס. אתה יוצא מהסופר, אנשים, עוד לפני שאתה יוצא מהסופר, אנשים מסתובבים, אני קונה לחיילים, אני תורם לחיילים, מי שרוצה להשתתף, ביציאות מהסופר, ביציאות מהיישובים החרדים. ראיתי אפילו בכביש 444, יש כמו מפרץ חירום, אנשים שם פתחו שולחן וכתבו מענק לחיילים, וכל מי שרוצה עוצר ומוריד, אין לזה אך בריאה, משהו מפליא. שמעתי ביום חמישי, עיריית בהרצליה, הגיעו מפונים, אני לא יודע אם זה מהדרום או מהצפון, אחת התושבות פתחה יוזמה דרך הרשתות החברתיות, פרסמה, תושבים יקרים, יש לנו כאן מפונים, אנחנו מחכים להתגייסות. אומרת, תוך כמה שעות התגייסו 3,500 תושבי העיר. מה לא הביאו? ביקשתי מזרונים, גרביים, מוצרים. אומרת, משהו באמת מפליא, מפליא, אין עם כזה. אומרת, עכשיו היינו צריכים גם לרעת כמה דירות. אומרת, בא בן אדם, אמר, אני תורם מטבח. יש לי מטבח שצריך להגיע עוד כמה ימים, אני יכול מבחינתי להישאר בלי מטבח. פירק את המטבח האישי שלו, ובא הרכיב אותו בביתה, בדירה הריקה. איפה יש כאלה דברים, מוריי ורבותיי? החסד, בנוסף לזה שהגמרא אומרת שזה להינצל מחברי משיח, גם המוח שלך עסוק בנתינה, המוח שלך עסוק בלהשיג דברים, זה קצת מוריד מעליך את החרדה, את הפחד. עולם חסד יבנה. חז"ל, דוד המלך בתהילים אומר, עולם חסד יבנה. המהות של העולם, הקיום שלו זה חסד. נוח, ישב בטבע. מה עשה? שאלו אותו, יצא מהטבע, שאלו את הבן שלו, תגיד, מה עשיתם בטבע? אומר, 24-7, 365 יום בשנה הזאת, היינו עסוקים בלתת אוכל לבהמות. למה לדחוף את כולם לטבע אחת? תיתן 10 טבעות, ותפרק את זה, תפתח את זה, יש עוד אוכל, תחלק את זה בין אנשים, ואז גם נוח היה נח. אלא נוח יודע שעולם חסד ייבנה, הקדוש ברוך הוא הולך להחריב את העולם. היסודות של העולם, אחד היסודות זה גמילות חסדים. הקיום של העולם זה חסד. אי אפשר שאם רגע לא יהיה חסד, העולם ימשיך להתקיים. לכן נוח בטבע, זה מה שהוא עשה. וזה הקיום שלנו בתור עם ישראל, שהגמרא אומרת, התלמידים של אברהם אבינו, ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. תראה איזה חסד, אנשים לא מכירים אחד את השני, איזה יוזמות, ואיזה דברים נפלאים. שלמה המלך במשלי אומר, גומל נפשו לאיש חסד, בן אדם עושה חסד לא למטרות רווח, זה היה נוח. נוח עשה חסד עם הבהמות והחיות, מה הוא ציפה שהם יתנו לו משהו? לא יתנו לו כלום. אבל זה הקיום של העולם, על שלושה דברים העולם עומד, תורה, עבודה, גמילות חסדים. וזה מה שאנחנו יכולים עכשיו לעשות בשביל להינצל מחבלי משיח. היה בפתח תקווה משפחה של 12 נפשות. לא עלינו, האמא שם הייתה חולה ונפטרה. נפטרה. בשבעה באים כמובן עשרות אנשים, אם לא מאות אנשים לנחם. 12 ילדים, זה באמת כאילו כל כך הרבה אנשים מכירים. אחד הילדים היה שם בחור בישיבה. בא ראש הישיבה לנחם אותו. עכשיו זה היה בין פורים לפסח. אז הוא ישב עם הבחור ודיבר איתו, אמר לו, מה אתם מתכוננים לקראת פסח? אמר לו, אני לא יודע, נקום מהשבעה, נראה מה עושים. ראש השבעה אמר, תקשיב, זה חייבים להוציא אותם מפה, זה לא יכול, הם לא יכולים להישאר בבית. צריכים להשתחרר ולהתאוורר, בפרט שגם האמא עכשיו נפטרה, אז חצי מעול הבית, כאילו, אין פה.
יוצא למטה ראש ישיבה ופוגש אנשים, מדבר איתם, אומר להם, תראו, צריך לעשות, לפעול, לראות איך, איך מוציאים אותם מפה לפסח. היה שם הבחור בשם מיכאל, אמר ראש ישיבה, אני אדאג לזה, אני אדאג לזה, אני אקח אותם, אני אוציא אותם הכל. אמר לו, מאיפה אתה? אמר לו, אל תדאג, אני אדאג לזה, הרב, אני אדאג לזה. טוב, למחרת הוא מתקשר לראש ישיבה, אמר לו, הרב, אני סידרתי אותם הכל בסדר. אמר לו, מה? אמר לו, תשמע, יש כפר סירקין בפתח תקווה, שם זה מקום מאוד פסטורלי, יש שם גם צימרים מאוד יפים, ואני הולך לשכן אותם שם בפסח, זה מקום עם כשרות מודרת, שם הם יעבירו את כל החג. אמר לו, בסדר, ומאיפה אתה בי כסף? אמר לו, אל תדאג עליי. נכנס גם רב הקהילה לסיפור, אמר לו, תשמע, אני אדאג לכסף מהקהילה. אמר לו, לא, צריך מיכאל, אני עכשיו היה לי כספי פיצוי מהעבודה שלי, אני רוצה לקחת את כל המצווה. בסדר, לקח את כל המצווה עליו, סידר, דיבר עם המנהל, סגר את כל הרישום, הכל, בא לשלם, במשרדים של כפר סירקין, אמרו לו, תשמע, המנהל לא נמצא עכשיו, הוא הלך הביתה, זה שכונה ליד, אז הוא רוצה לגמור את הכל, לסגור את הכל, שההזמנה תהיה מסודרת כמו שצריך, נסע לבית שלו, זה שכונת וילות כזאת מאחורה, איכשהו נכנס לשכונה, הוא רואה על הבית הראשון או השני, זה בן אדם שתולה שלט, בית למחירה, בסדר. צד עינו את זה והמשיך הלאה, הגיע לבית של המנהל, סגר איתו את ההזמנה ויוצא. איך שהוא יוצא מהשכונה, עומד בן אדם, עוצר אותו טרם. אומר לו לבני ברק, אומר לו כן. מתברר שבן אדם הזה צרפתי, אמא שלו גרה בשכונה, אישה מבוגרת, ואח שלו רוצה לבוא לגור לידה, אבל הוא לא מוצא בית. אז הוא אומר לו, תראה, אנחנו מחפשים פה בית בשכונה, ולא מוצאים. אומר לו, תראה, אני בכניסה לשכונה פגשתי, ראיתי בן אדם תולה פתק, שלט למחירה, וילה. איך לא ראית את זה? אומר לו, תקשיב, אתה מוכן לעשות לי טובה, לעשות סיבוב שאני אראה את זה? עשה איתו פרסה, חזר איתו עד לבית, הראה לו את הבית, עלו ביחד, אמר לו, תראה, אני מעוניין לקנות את הבית, אני אוכל לבוא מחר עם אשתי? אמר לו, כן, למה? לא, בשמחה. למחרת הצרפתי הזה בא עם אשתו, התרשמו מהבית, מצוין, סגרו חוזה, דין ודברים, בא הצרפתי לבן אדם הזה שלקח אותו, בא אותו, אמר לו, תקשיב, אני רוצה לשלם לך אחוז אחד מהעסקה. 60,000 שקל. אחוז מהעסקה שנסגרה, הוא לא הספיק להוציא 30,000 שקל מהכיס וכבר 60,000 שקל. כמובן שאת החסד הזה הוא עשה לא בשביל מתנה, לא על מטרה לקבל זה, על מטרה לקבל את זה בחזרה. אבל ודאי גם שבן אדם נותן, זה חוזר אליו. עכשיו שאנחנו נמצאים במצב כזה ואנחנו רוצים להינצל, אז אם כל אחד ינצל את המצב הזה בשביל להינצל, אין ספק שהחסד הזה יעזור לנו לעבור את התקופה הזאת של חבלי משיח, ובעזרת השם אנחנו נזכה גם על ידי ככה לקיום העולם, ונזכה להיות מהילדים של אברהם אבינו, שהדברים האלה הם בולטים בהם, ובאחד מהם זה גומלי חסדים.